דור שלישי לכיסאות, פלסטיקים ומשענות, שער שש, שער שש. אבי אמר לי שבת אחת בין כל זה יש שלך, שער שש, שער שש. המקומות לא מסומנים, אחד סומך על השני בשער שש, שער שש. והצופה שמהצד לא הבין מה מיוחד בשער שש, לא לא בשער שש. כאן הדשא נראה תמיד הכי ירוק, כאן הניצחון מרגיש הכי מתוק. ואם אתה רוצה לצאת 3 שעות לברוח, 3 שעות לשכוח, תבוא תשב איתנו בשער שש. רפי מרפי ובניו לפני שבועיים פתאום עזב את שער שש, שער שש. גדל איתי מגיל צעיר, יושב עכשיו עם ראש העיר מול שער שש ב-VIP, עם אוכלי חינם יוצאי צבא עם חליפה ועניבה ב-VIP. הוא יושב שם ככה מחויית, אני צועק אליו רפול בחייאת, מה נהיה ממך? תחזור לשער שש. כאן הדשא נראה תמיד הכי ירוק, כאן הניצחון מרגיש הכי מתוק. ואם אתה רוצה לצאת 3 שעות לברוח, 3 שעות לשכוח, תבוא תשב איתנו בשער שש. כל אלה שיושבים טוב, מה שנקרא יושבים טוב ב-13 ו-2, הם לא כאן בשביל האווירה, הם כאן להרשים את הבחורה ב-13 ו-2. בשבילם רוקסאי זה שם של להקה, דרבי זו ארץ רחוקה, מי שכובש זאת אמריקה ומי שמבשל זאת המנקה. ב-13 ו-2 אז אולי בחורף שם תמיד יבש, ובקיץ אף אחד לא מתייבש, אבל דברים שרואים משש לא רואים משם. רואים שש. כאן הדשא נראה